שלום לכם בני ישראל היקרים, ממשיכים בצלבה שלכם של המשיח שלכם. אומנם שחררתם את החטופים, אבל לא צמתם 3 ימים 3 לילות על צלבת ישוע המשיח ועל הצלבה שלי בני ישראל היקרים. לכן כה אמר יהוה צבאות אלוהי ישראל, מקרוב מאוד, לפחות בין 5 ל-7, אולי אפילו כל העולם כולו המוסלמים יקום על היהודים בארץ ישראל, כי הפרו את דרכי יהוה צבאות אלוהי ישראל, יבגדו במצוותיו בחוקיו ובמשפטיו במצוותיו אשר ציווה ואהבת לך כמוך ואהבת לבני עמך וחכם שלך ומורדיך. חטאו חטאים גדולים ביותר בני ישראל היקרים, הומואים בני זוויות. נו באמת תתעוררו, איפה אתם חיים? איזה מדינה מלוכלכת, תאמינו לי. מדינה גועל נפש שמענה את הנביאים, את הצדיקים, את המשיחים שיש בה. תתביישו לכם מדינת ישראל. תתביישו בני ישראל.